רק לפני 6 שבועות הכריזו איילת שקד ויועז הנדל חגיגית על הקמת מפלגת הרוח הציונית. הלילה, תקופת ירח הדבש הסתיימה בגירושים. היום אני חוזרת הביתה. אני מאמינה בשותפויות, אבל אני לא מוכנה שהשותפויות האלה ירחיקו אותי מהערכים שלי, מערכי הימין. אנחנו נמצאים במשבר פוליטי קשה, יש המון בעיות של יוקר מחיה, משילות, ביטחון, ואנחנו צריכים ממשלה רחבה, גדולה, יציבה, ימנית, שתפתור את כל הבעיות האלה. מחלוקת קשה התגלעה בין הצדדים לאחר ששקד הבהירה שהיא מתכוונת להצטרף לממשלה צרה בראשות נתניהו, דבר שמבחינת הנדל ושותפו צביקה האוזר היה סדין אדום. אם בגלל חרמות על מעל מיליון מצביעי ליכוד לא נצליח להקים ממשלה גדולה ורחבה, אז כן, נקים ממשלת ימין צרה, ואני אדאג שנשמור על המדינה ונשמור על הדמוקרטיה. לצערי, יועז הנדל וצביקה האוזר העדיפו בחירות שישיות מאשר להקים ממשלה כזו אם ניקלע למצב הזה, ולכן נפרדנו. אני מעריך את איילת שקד, אני מבין את הבחירה הפוליטית שהיא עשתה, אבל הימין הנורמלי הזה מגיע בית, והבית הזה הוא הרוח הציונית. אז מה בעצם השתנה? אצל שקד חלחלה ההבנה שלא תצליח לשכנע אותם להיכנס לממשלת 61 בראשות נתניהו, והודיעה על פירוק השותפות. כעת היא מקווה לצרף עוד מועמדים ולאבות את רשימתה. אנחנו צריכים לשבת ולדבר. כל מי שקולט את המצע שלנו בצורה מלאה ובאמת מקבל ומבין שמה שאנחנו רוצים לקדם כאן לטובת אזרחי ישראל כמפלגה ליברלית, אני חושב שלכולם אני יכול להגיד וולקאם. הצהרות לא פוסחות גם על גוש המרכז-שמאל. גם בתום הפגישה המשולשת שקיים אתמול ראש הממשלה עם יושבות ראש העבודה ומרץ, לא יצא אשן לבן. שום דבר לא השתנה בעמדות שנשמעו. ראשת מפלגת העבודה, שרה מרב מיכאלי, הביעה את עמדתה, למה היא מתנגדת לאיחוד, הדברים נאמרו, ואני הבעתי את עמדתי בתמיכה באיחוד. אנחנו עוד, אני מניחה שבטח נדבר שוב מחר, אבל בגדול אלה העמדות. גורמים המאורים בתוכן הפגישה אמרו שאם הסיכוי לאיחוד היה נמוך, הרי שאחרי הפגישה הוא הולך וקטן. היום הציע לפיד 2 שריונים וחלוקת שרים בהתייחס ל10 ח"כים ללא קשר למספר הח"כים שיהיו בפועל במפלגה המאוחדת. מיכאלי סירבה בתוקף. אנחנו אולי חלוקות וחלוקים על הדרך, אבל המטרה היא ברורה ואנחנו שותפות ושותפים לה, למנוע את חזרתו של נתניהו והימין לשלטון. 4 ימים נותרו עד מועד סגירת הרשימות, צי המתח עוד לפנינו, וכרגע מסתמן שהמפלגות יחכו לדקה ה-90.